חברת תדירן, חברה מתוחכמת העוסקת בייצור מגוון מוצרים מתקדמים לשימוש צבאי ואזרחי. מספר נתונים סטטיסטיים. בשנת 1984 ייצרה תדירן כ-50 משפחות מוצרים בסכום כולל של $600 מיליון. מתוך העוגה הכללית, 45% מהמוצרים מיועדים לייצוא. המספרים מרשימים, אך הם מעמידים בפני המערכת מכלול מורכב של בעיות, אשר רק באמצעות מחשוב מתקדם וניצול מרבי של מידע ניתן להתגבר עליהם. אני לא יכול לתאר לעצמי איך ניהלנו את כל המחסן הזה לפני 4-5 שנים, לפני להיכנס למחשב למחסן. המחשב שחרר אותנו מהתלות בניירת ומאפשר לנו לפעול כך שלא נטבע בים של ניירות. אני אוהבת אותו, אני מעריצה אותו, הוא אף פעם לא עושה שטויות, הוא מדייק, הוא יעיל, הוא מהיר. אמינות, יעילות, שיפור איכות העבודה, אלה הם רק חלק מהיתרונות שמעניק המחשב למשתמשים בו. המחשב בתדירן הינו כלי עבודה מרכזי במעבדות הפיתוח, באולמות הייצור, במשרדים ועל שולחנם של מקבלי ההחלטות. הזרוע המבצעת והאחראית בנושא המחשוב בתדירן הינה מחלקת המיקום. הנחת יסוד המקובלת היום בעולם הינה שתנאי הכרחי להצלחתה של חברה מודרנית הוא שילוב של מחשבים ואוטומציה בכל תחומי החיים. תנאי זה אולי לא מספיק, אבל בהחלט הכרחי. תפקידנו בארגון לדאוג שתנאי זה יתקיים עבור תדירן. אנו פעילים ב4 תחומים. תחומי פעילות מחלקת המיקום. מערכות מידע ניהוליות. מערכות המידע הניהוליות מעמידות לרשות המשתמש מאגר מידע עצום בכל תחומי התפעול של החברה. מנהל חומרים, מחירות וכספים, שיווק וניהול פרויקטים הן רק חלק ממאגר זה. המידע חייב להיות עדכני וזמין למשתמש בכל רגע. לדוגמה, מנהל החומרים מגלגל מיליוני דולרים, עליו לתרגם את דרישות הייצור לחומרי גלם ולבצע את הרכישות. לעתים אתה נדרש לצאת להצטיידות של $10 מיליוני, כאשר ההזמנה מטעם הלקוח עדיין איננה בטוחה בכלל. המחשב עם מערכת המסופים שנמצאת על שולחנו של כל אחד ממקבלי ההחלטות מאפשר לנו לקבל את המידע העדכני ביותר האפשרי, ועל ידי כך להקטין את הסיכון שכרוך באי ודאות ולמנוע רכש מיותר ויקר. דוגמה אחרת, מחסן הקבלה באתר בחולון. זה עדיין אינו מחסן אוטומטי, אך המחשב שותף מלא בפעילות. ליקוט המנות לייצור מבוצע בעזרת תדפיסי מחשב המרכזים את דרישות הייצור על פי חלוקה לפריטים. המעקב אחר התנועות והמלאי במחסן המכיל עשרות אלפי פריטים מבוצע אף הוא בעזרת המערכת המיקומית. כל עובד בתדירן מזין את מאגר המידע על ידי הפעולה המוכרת כל כך של לדפוק שעון. מאגר המידע בנושא כוח אדם מכיל נתונים אישיים ונתוני עבודה של כל עובד בחברה. נתונים אלה מאפשרים בין השאר מעקב אחר השעות המושקעות בייצור המוצרים, מעקב אחר יעילות העבודה ותשלום משכורת מדויקת, ולא פחות חשוב, במועד לכל עובד. מערכות תומכות החלטה. מערכות תומכות החלטה מכוונות אל המנהלים, אל מקבלי ההחלטות בחברה. אותם נתונים המצויים במאגר הנתונים נמסרים בצורה מתומצתת ומנותחת, ואף בצורה גרפית. אל דוד שחם, מנהל אגף הבקרה וחבר הנהלת תדירן, הפנינו את השאלה כיצד מסייע המיקום לתהליך קבלת ההחלטות. אחת הקשיים בקבלת החלטות זה לנסות להקיף מספר אלטרנטיבות רב ככל האפשר לפני שאתה מקבל החלטה. אם לצורך בחינת אלטרנטיבה אתה צריך להשקיע הרבה מאוד עבודה, הרבה מאוד מחשבה. מטבע הדברים שאתה תתעייף באיזשהו מקום ואתה תוותר. ככל שהמערכת מסוגלת לנתח עבורך את האלטרנטיבות השונות, לזהות אותם נכון ולהציג את התוצאות של כל אלטרנטיבה, אז הביטחון שתקבל החלטה טובה ונכונה יותר הוא רב יותר. המשרד הממוכן. המשרד הממוכן הינו תחום חדש יחסית בארץ ובעולם, והוא בעל פוטנציאל גבוה לחיסכון והתייעלות. המשרד הממוכן מעמיד לרשותם של המזכירות והמנהלים אמצעים לשיפור התקשורת, וזאת באמצעות פונקציות משרדיות כגון מעבד התמלילים והדואר האלקטרוני. הדפסה אחת יכולה להפיץ לעשרות נמענים שנמצאים בדואר אלקטרוני
מכתבים, ואני יכולה להיות בטוחה ששום מכתב לא הלך לאיבוד בדרך. דבר שמאוד חשוב לגביי, אני יכולה לעקוב אחרי קריאת המכתב. אם אותו אדם הוא קרא אותו וקיבל אותו, אני יכולה לקבל באותו רגע תשובה למכתב, אני יכולה לתייק אותו ולמצוא אותו תמיד, אף פעם זה לא הולך לאיבוד בתיקייה, אני יכולה לבצע שינויים בו ולשלוח אותו שוב פעם. תכנון וייצור בעזרת מחשב. תכנון וייצור בעזרת מחשב הוא תחום בו חלה פריצת דרך גדולה בשנים האחרונות, וקיים מרוץ בין החברות הגדולות בארץ ובעולם מי יממש קודם את היתרונות הגלומים במחשב. בעזרת המחשב ניתן לשפר במאות אחוזים את הפיתוח והייצור. יותר מכך, באמצעות המחשב ניתן היום לחדור לתחומים חדשים שלא ניתן היה לפתחם קודם שילובו של המחשב בייצור ובתכנון. תלמה זו מערכת גרפית אינטראקטיבית ממוחשבת המאפשרת תכנון של רכיבים מיקרו-אלקטרוניים ברמת מזעור מרבית. להמחיש את הנושא, לפנינו על המסך קטע ממעגל LSI, כאשר המידות המוצגות לפנינו מומחשות במיקרונים בצורה מוגדלת. להמחיש עוד יותר את המזעור, זהו קטע ממעגל שזהו גודלו האמיתי בקנה מידה 1 ל-1. הקלמה מאפשרת לתדירן לתכנן מכשירים מתוחכמים יותר וזהירים יותר בעזרת טכנולוגיות מחשוב מתקדמות. מערכות הקדם מאפשרות את השילוב בין תכנון וייצור. מערכת הקדם היא מערכת גרפית ממוחשבת אשר באה להחליף את לוחות הסרטוט הישנים. המהנדס המכני נעזר בקדם בעיקר בשני תחומים. א', תחום התכנון והסרטוט, ב', תחום הייצור. לפנינו שלדה של מכשיר קשר המיוצרת במפעל המכני רובה ככולה בעזרת מערכת הקדם. סרטוט החלק המפורט מגיע אלינו מהמפעל המזמין דרך מערכת הקדם, והרי הוא לפנינו על המסך. בעזרת עת האור מוליך המתכנת את הקרסום על פני קווי המתאר של החלק. תוך כדי כך הוא מכניס פקודות ונתונים הנחוצים למכונת הייצור. תוכנית המחשב הופכת תנועות ופקודות אלה לתוכנית מובנת למכונת הייצור. היתרון הבולט של המערכת הוא חיסכון עצום בעבודת סרטוט ותכנות מייגעת. המהנדס, הן בשלב התכנון והן בשלב הייצור, משוחרר לחלוטין מחישובים טריגונומטריים או אנליטיים, לדוגמה, והוא חופשי להקדיש את מיטב זמנו ומרצו למחשבה הנדסית יוצרת. דיברנו על המה, על תחומי הפעילות של מחלקת המיקום. עכשיו נדבר על האיך. מאפייני מערכות המידע, או בעצם מה מייחד אותנו בתדירן. הדבר הראשון, האינטגרציה. אנחנו חברה גדולה ומגוונת, הרבה חטיבות ומפעלים. האינטגרציה והדאטאבייס מאפשרים לנו שפה אחידה בכל החברה, כאשר כל נתון נרשם פעם אחת בלבד ומשמש לכל הצרכים ואת כולם. האונליין. אנחנו קולטים את המידע על האירועים בזמן אמיתי בעת היווצרות האירועים. מידע זה הוא לכן מדויק ואמין ומשמש שוב לכל הצרכים. שני המאפיינים האחרונים, הפתיחות והנכונות להשקעה, הם באמת די ייחודיים לתדירן. אולי בגלל שאנחנו חברה צעירה יחסית, אולי בגלל שאנחנו חברת אלקטרוניקה. בכל אופן, אני כמנהל המיכון, בדרך כלל לא צריך לשכנע את המנהלים בדרגים השונים שצריך מחשוב, אלא הם מציבים בפניי אתגרים חדשים מדי יום. מאגר הנתונים של תדירן מכיל ברגע זה כ-350 קובצי נתונים המהווים בסיס לכל מערכות האינפורמציה הניהולית של החברה. רמת המורכבות והאינטגרציה של מאגר זה גדולה ביותר. כדי להדגים את מידת האינטגרציה ואת הקשרים בין הקבצים השונים והצורך במידע זמין ועדכני, נספר את סיפורו של מר איקס, איש מחירות בחברת תדירן. בתיקו הוא נושא אינפורמציה המאפשרת לו לנהל משא ומתן במדינת היעד שלו על מחירתו של מכשיר קשר PFX 900. במציאות לא קיים מכשיר כזה. אנו נימנע מהתייחסות למכשיר אמיתי או לארץ היעד כדי לשמור על סודיות. מחירו של מכשיר ה-PFX 900 נשאב מתוך מערכת הצעות מחיר המסייעת בקביעת מחיר המחירה המומלץ. נתון זה מבוסס על מערכת התמחיר, בה מצויים נתוני מחיר העלות הישירה של המוצר.
מערכת התמחיר מבססת את נתוניה על סמך המערכות הבאות: מבנה מוצר, בה נצברים הנתונים ההנדסיים של המוצר, חומרי הגלם מהם הוא מורכב, ונתוני עלות העבודה הדרושים לייצורו. מערכת רכש והספקה המספקת נתונים על מחירי חומרי הגלם הדרושים לייצור המוצר. שעות עבודה, כוח אדם, שכר. במערכת זו מרוכזים נתונים על מספר שעות העבודה שהושקעו במוצר בכל שלב ייצור ועלותה של כל שעת עבודה. כשהוא יודע את כל שצריך לדעת על נתוניו התמחיריים של ה-PFX 900, יוצא מר X אל ארץ היעד שלו. 3 ימים מאוחר יותר מתקבל במשרדי החברה טלקס. הלקוח דורש כמות מוצרים כפולה מהמוסכם, הוא דורש מועד הספקה קרוב יותר, והכל כמובן במחיר נמוך יותר. טלקס כזה מחייב החלטה של הדרג הניהולי הרלוונטי. יש לברר האם החברה יכולה לעמוד בדרישות מבחינת מלאי, מכונות, כוח אדם, וכמובן האם המחיר עדיין רווחי. תשובות על שאלות אלה יתקבלו מתוך מאגרי המידע. הנתונים חייבים להיות אמינים, מעודכנים, ולהגיע במהירות אל מקבלי ההחלטות. נפנה אל מאגר הנתונים, אל קובץ עיתוד מלאי שיספק נתונים בנושא חומרים. מערכת עיתוד המלאי שואבת את הנתונים מהמערכות הבאות: רכש והספקה על הספקה צפויה, חומרים בייצור, מלאי במחסנים השונים, מבנה מוצר, וכל זה ביחס להזמנות לקוח מתחרות שכבר נתקבלו. השאלה הבאה הינה, האם ניתן לשבץ מטלות ייצור נוספות בתוכנית העבודה על פי המתחייב מהזמנות קיימות של המוצר. לשם כך נשאב נתונים מהמערכות הבאות: מבנה מוצר, רכש והספקה, כוח אדם ושעות עבודה. מערכות אלה מזינות את מערכת תכנון ופיקוח הייצור, המוזנת גם מקובץ הזמנות לקוח, האומר מי המתחרים על אותו מוצר. מקבלי ההחלטות קיבלו לידיהם את כל הנתונים הדרושים כדי להגיע להחלטה. במידה והחלטתם תהיה חיובית, תתעדכן מיד כל המערכות, ומערכות נוספות תיכנסנה לפעולה. התהליך הזה יתאפשר הודות לאינטגרציה, שמשמעותה רישום אחיד, שפה אחת בחברה ושליטה מרכזית. האינטגרציה מחייבת מערכות אחידות העונות על צורכי כלל החברה, אך מערכות אלה אינן עונות על הצרכים המגוונים והספציפיים של כל פרט בחברה. כדי להשיג את הגמישות הנחוצה, פותחה מערכת השירות העצמי. היתרון הגדול ביותר של מערכת השירות העצמי הוא בכך שהיא מאפשרת גישה מהירה למאגרי הנתונים שקיימים במחשב, לשלוף בצורה קלה מאוד את אותו נתח אינפורמציה שמעניין אותך מתוך כל הים הגדול של הנתונים, ולשחק איתו חופשי חופשי איך שבא לך. אחת הבעיות המרכזיות בה אנו מתלבטים הינה כיצד ניתן בחברה גדולה ומגוונת כמו תדירן לתת גמישות מרבית למפעל ולמשתמש הבודד מחד, ולשמור השליטה נאותה מאידך. הפתרון טמון באיזון נכון בין ריכוז ובין ביזור. כאשר היבטים מסוימים אנחנו מרכזים, היבטים אחרים אנחנו מבזרים. וגם זה משתנה בדרך כלל בהתאם לשינויים הטכנולוגיים. נמחיש זאת כאן. נתייחס בתחילה לשני המקרים הקיצוניים: מערכות מידע ניהוליות ומערכות הנדסה וייצור. מערכות מידע ניהוליות מרוכזות הן מבחינת התוכנה והן מבחינת החומרה. את התוכנה אנחנו כותבים, המחלקה בגבעת שמואל. המחשבים גם כן נמצאים בגבעת שמואל. נעבור למערכות הנדסה והייצור. במערכות אלה המחשבים נמצאים במפעלים, והתוכנה היא ספציפית ומתאימה לכל מפעל ומפעל. כל זאת כמובן בתיאום מרכזי. ניקח דוגמה קיצונית פחות: מערכת השירות העצמי. התוכנה מבוזרת. למה אנחנו מתכוונים? כל משתמש ובכל מפעל כותב בהתאם לטעם ולצרכים שלו את הפתרונות שלו. המחשב לעומת זאת מרכזי, זאת אומרת נמצא בגבעת שמואל. עוד דוגמאות אחרות: מערכות הנדסה אחידות. אלו מערכות שבהן החלטנו בחברה שיש טעם שתהיה אחידות מלאה. במערכות אלה התוכנה נתמכת על ידינו, מותקנת על ידינו, אבל המחשבים מבוזרים. המשרד הממוכן זוהי דוגמה מיוחדת. כאן נכנס לתמונה המחשב האישי. אנחנו משלבים מבחינת מחשוב או חומרה את המחשב האישי הנמצא על שולחנו של המשתמש
עם המחשב הגדול, ולכן החומרה גם מרוכזת וגם מבוזרת. התוכנה לעומת זאת אחידה לחלוטין, מרוכזת. המשתמש דורש הן במערכת השירות עצמי והן במערכת המרכזית את התכונות הבאות: זמינות, אפס תקלות, זמן תגובה קצר, נוחות וקלות שימוש, אמינות הנתונים והבטחתם. על מנת להשיג את התכונות האלה דרושים אמצעי חומרה מתקדמים ומשוכללים ותוכנה תואמת שבחלקה קנויה וסטנדרטית ובחלקה פיתוח של מחלקת המיכון. רק כאשר יתקיים השילוב הנכון בין אמצעי החומרה והתוכנה יוכל כל משתמש בקצה המערכת להגיע אל המערכת הדרושה, אל התוכנית המתאימה ואל פרטי האינפורמציה שאותם ברצונו לאבד. אם נשתמש באנלוגיה לגוף האדם, נאמר שהתוכנה היא הנשמה והחומרה היא הגוף. החומרה הינה ציוד אלקטרוני מתוחכם רב ערך, המרוכז ברובו הגדול בחדר המחשבים שבבניין המנהלה. לב המערכת הממוחשבת בתדירן הינם שני מחשבים. האחד, IBM 3081K, שכוח המחשוב שלו הוא כ-15 מיליון פעולות בשנייה. 15 מיליון פעולות בשנייה אחת. השני, IBM 3083J, שכוח המחשוב שלו הוא כ-8 מיליון פעולות בשנייה. כמות המידע שמערכת זו מעמידה לרשות המערכות התפעוליות היא גדולה, כ-20,000 מגה-בייט המאוחסנים על 72 דיסקים. מידע זה זמין למשתמשי המחשב בתדירן בכל רגע. למרכז המחשבים מגיעות 4 עד 10 תנועות בכל שנייה. תנועה או טרנזקציה בשפה המקצועית משמשת לשליפה או עדכון המידע במאגר הנתונים. מסך זה מאפשר לנו מעקב אחר התנועות המבוצעות ברגע זה במחשב. שימו לב למספרים אלה. בפרק הזמן בו עברנו ממסך אחד למסך שני, נוספו כמספר הזה של תנועות. 8 תנועות, 9 תנועות, 5 תנועות. בנוסף למאגר הדיסקים הזמין, קיים מאגר מידע נוסף בספריית הסרטים המכילה 4,500 סרטים, בהם מאוחסן מידע בכמות של 600,000 מגה-בייט. בחדר המחשב מצויים 8 כונני סרטים, לטעינה, קריאת מידע והפיכתו זמין לצורכי המשתמשים. זהו מוח המערכת. לצידו קיים בחדר המחשבים ציוד קלט פלט משוכלל. כמדפסת הלייזר המדפיסה עד 10,000 דף בשעה ומאפשרת הדפסה באיכות גבוהה ובמגוון רב. במשרדי תדירן פזורים 953 מסופים, שהם המכשיר העיקרי ליצירת קשר, הזרמה ושליפת מידע ממאגר הנתונים במרכז, וכן 174 מדפסות להדפסת מידע מיידית. הנתונים האלה נכונים ליום בו נעשה הסרט, אך המספרים בתדירן משתנים במהירות. תחנות הקצה הללו פזורות ב-40 אתרים בכל רחבי הארץ. מהי הדרך אותה עוברת כל שאילתה מרגע יציאתה מהמסוף ועד קבלת התשובה? מתחנת קצה TK097 שבאחד האתרים יוצאת שאילתה. בו זמנית נשלחות מתחנות קצה אחרות שאילתות נוספות. כולן מגיעות אל בקר התקשורת המקומי. בקר התקשורת הוא מיקרו-מחשב שתפקידו לבסט ולנהל את תעבורת המידע. השאילתה רשומה כאינפורמציה דיגיטלית, ספרתית. במודם הופכת אינפורמציה זו לאינפורמציה קולית, ומועברת באמצעות קווי טלפון מהאתר אל מודם אחר המצוי במרכז המחשבים. כאן הופכת אינפורמציה זו שוב לאינפורמציה דיגיטלית. השאילתה ממשיכה בדרכה אל בקר התקשורת 3705, בו נמצאת תוכנה המפנה את השאילתה אל מחשב עיבוד נתונים עצמי, או אל המחשב המרכזי. המחשב המרכזי כולל יחידות תוכנה רבות, שחלקן תוכנות תשתית וחלקן ספציפיות לפי היישום הנבחר. במערכת התדירנית כ-500 תוכניות יישום, המופעלות בהתאם לקוד שהקיש המשתמש. תוכנית היישום שולפת נתונים ממאגר המידע, מאבדת אותם, מעדכנת את המאגר לפי הצורך, עורכת ומשגרת מסך תשובה אל המשתמש. כל התהליך הזה מתחנת הקצה אל מרכז המחשבים, אל התוכנה אשר במחשב ובחזרה אל המסך של המשתמש, נמשכת בין 2 ל-5 שניות. כך, כשהכל פועל כשורה, ללא תקלות. תקלה במחשב משמעותה למעשה בשבילנו השבתת כל הפעילות. יש תקלה במחשב, אני לא יודע איפה שאנחנו נמצאים כאן. כאילו שאני נמצא בלילה ואני עובד עם מנורות, אתה מחבל לי את האור.
זה אותו דבר. האם יכול הגולם לקום על יוצרו? האם התלות והשימוש המוגבר במחשב בתדירן עלול ליצור מצב שבעקבות תקלה יעמדו פסי הייצור מלכת? כיצד מגינה על עצמה מערכת המחשב בתדירן מפני סיטואציה כזו? הסבירות שמרכז המחשבים בתדירן יושתק כליל היא סבירות נמוכה. אנחנו ערוכים לקדם במהירות כל תקלה הן בחומרה והן בתוכנה. בריבוי כזה של מרכיבים קורות תקלות קטנות מדי יום, שבחלקם נפתרות במהירות עוד לפני שהמשתמש חש בהם. במרכז המחשבים מופעלים על ידי מפקחי תקשורת אמצעי בקרה משוכללים כדי לוודא תפעול תקין של רשת התקשורת. לצידם פועלים אנשי התחזוקה, ההלפדסק, שעיסוקם היחיד הוא קליטת קריאות, איתור תקלות וטיפול בהן עד תיקונן. כך בחומרה, ומה לגבי התוכנה? בסיס הנתונים והמידע שבו הינם אחד מהמשאבים החשובים ביותר של החברה, ממש כמו כסף, מכונות או כוח אדם. פגיעה בבסיס הנתונים או בשירותי התקשורת פירושם פגיעה בזמינות או בשלמות בסיס הנתונים. אנו עושים מאמצים רבים על מנת למנוע תקלות. הטיפול המונע בתוכנה משמעותו כתיבת תוכניות לפי סטנדרטים וביצוע ביקורות איכות קפדניות ביותר במערכות הניסוי הקיימות. שלמות הנתונים הוא נושא שאין להתפשר עליו. גם אם תוך כדי תהליך העדכון הייתה תקלה, בין אם בחומרה או בתוכנה, אנו נחזיר את הקבצים למצבם הקודם ונודיע על גבי המסוף כי הייתה תקלה. בשום מקרה לא נשאיר נתונים סותרים או נתונים שאינם שלמים. שרידות מקסימלית משמעותה שכל תקלה תשפיע באופן מקומי ולא תפגע ביתר חלקי המערכת. גיבוי. כנגד תקלות חמורות, כגון תקלות פיזיות, אנו מתגוננים על ידי גיבוי התוכנה ובסיס הנתונים על גבי סרטים. מחיר ביטוח זה הוא כ10 שעות מחשב בשבוע ומאות סרטים הנשמרים בארונות חסיני אש ובמבנה הנמצא מחוץ למבנה המחשב המרכזי. מצד אחד יש לנו בתדירן חומרה ותוכנה, ומהצד השני יושב המשתמש. שני גורמים אלה אינם יכולים לדבר ביניהם למעט במערכת שירות עצמי. וכאן נמצאת מחלקת המיקון שתפקידה לתווך, להבין, לנתח, להציע פתרון ולתרגמו לשפת התוכנה. כדי למלא את תפקידיה מעסיקה מחלקת המיקון כ100 אנשי תוכנה, המאורגנים על פי היישומים השונים ועל פי ההתמחות הנדרשת. בחינה וניתוח מערכות, תכנון, תכנות וביקורת איכות. כדי לבנות תוכנה שמשרתת באמת את צורכי המשתמש, דרושה הבנה הדדית מרבית בין מנתח המערכות במיקון ובין המשתמש. לשם כך מפעילה מחלקת המיקון מספר כלי סימולציה, שהמשוכלל ביניהם הוא מחולל היישומים שבעזרתו ניתן לבנות אב טיפוס של המערכת העתידית בזמן קצר ביותר. בעזרת אב טיפוס ניתן להמחיש למשתמש במערכת את המערכת ותכונותיה העתידיות ולאפשר לו להיות שותף בעיצובה, וכל זאת בטרם החלה עבודת התכנות. הדינמיות והמצבים המשתנים שהמערכות הממוכנות צריכות לתת להם פתרון, כגון שינויים ארגונים בחברה או שינויי מס דחופים או רכישת חברות בת שתדירן רוכשת כמדיניות, כל אלה דורשות שהתוכנה תהיה בנויה הנדסית נכון ותכלול יחידות תוכנה בסיסיות, פשוטות וקלות לתחזוקה. מערכת מחשב מהמשוכללות הקיימות בארץ ובעולם. ציבור משתמשים רחב ומתוחכם. ומחלקת מיקון יעילה הם בהחלט נושא להתגאות בו. אבל בתדירן אין מסתפקים בכל זה, וכבר היום חושבים על 5 השנים הבאות, 10 השנים הבאות. עושי, המחשב בתדירן, לאן? המחשוב בתדירן הוא לא מותרות אלא הכרח. אנחנו חייבים לייצר בזול יותר, לתכנן מהר יותר, ובסך הכל להוציא מוצרים טובים יותר. לא ניתן לעשות זאת ולהתחרות בשוק החופשי ללא מחשוב באופן מסיבי. ואם השאלה היא לאן אנחנו מדברים, כמעט, אולי בכל תחומי החיים. אנחנו מדברים על מחסנים אוטומטיים, על אוטומציה בייצור ומחשבים בייצור, על מחשבים למהנדסים לפיתוח, על מחשבים בסביבת המשרד ולכל עיבודי המידע השונים.
מה זה אומר מבחינת קצב ההתפתחות? באיזה קצב יעשה השינוי הזה? קשה לי באמת לענות לך על השאלה הזאת, אבל אולי אני אספר לך סיפור מהחיים. לפני כ10 שנים שאל אותי המנכ"ל של היום, שהיה אז מנהל אגף הבקרה שלי, בעצם כמה מסופים נחוצים בתדירן בסוף הדורות. היו לנו אז כ6, אולי 10 מסופים בחברה. חשבתי די הרבה וניסיתי להגזים. התשובה הייתה בין 30 ל-50. היום יש לנו כ1200 מסופים, צגים ומדפסות. מה מקומה ותפקידה של מחלקת המיקון בתהליך הזה של מחשוב המערכת? לדעתי, נהפוך להיות יותר מדריכים ועוסקים בהדרכה, עוזרים לאחרים ליישם מחשבים, ואולי פחות מתכנתים בעצמנו. הכיוון שעולם המחשוב הולך הוא לא להפוך מתכנתים למהנדסים או מתכנתים לכלכלנים, אלא להפך. הכלכלנים, הגרפיקאים, המהנדסים, הם יהיו המתכנתים, ואנחנו נדריך אותם ונסייע להם. איך תראה התוכנה העתידית? קשה לענות בדיוק, אבל הכיוון ברור. התוכנה הולכת להיות קלה יותר ופשוטה יותר להפעלה. אנחנו נתאר למחשב יותר מה אנחנו רוצים ממנו ופחות איך לעשות את זה. הוא יסתדר לבד. ואם נסתכל קצת רחוק יותר, נוכל לדבר עם המחשב בשפת אנוש וללא צורך בהקשה או במערכת תרגום כלשהי. אם כך, מה יהיה מקומו של האדם בתוך העולם הממוחשב הזה? להערכתי, האדם יעשה יותר עבודות שדורשות כושר יצירתי, מחשבה, פיקוח ואיזום רעיונות, ופחות עבודה שחורה ושגרתית. אותה בבית המחשב יכול לעשות.